אם לא קראתם בכותרת, היום יש מפגש מעריצים של סטינגר, והוא הזמין אותנו לשם. עכשיו, המפגש הזה גרם לי לחשוב על כמויות של סאבים. אני, כאילו, לפעמים אני פשוט חושב על הסאבים כמספר. ועכשיו אני פתאום קולט, גם עכשיו וגם בגיימון זה קרה לי, זה קורה לי מדי פעם, אבל 6,500 רשומים זה מספר עצום. כאילו, תחשבו כמה זמן לוקח לספור עד 6,500. זה מטורף. תחשבו ש-6,500 אנשים יושבים ורואים את הסרטונים שלכם, כי הם נהנים מזה, הם נהנים מכם. 6,500 אנשים. אני אשמח אם 5 אנשים יתעניינו בי, אם אחד אפילו. אבל 6,500 זה מספר מטורף. ועוד מה שיש לסטינגר, יש לו איזה 12,000, זה פשוט מטורף, עכשיו שאני חושב על זה. בכל מקרה, אני הולך לפגוש היום את עידו ואיתי, ואנחנו ביחד הולכים למפגש מעריצים. אני הולך עם עידו ביחד לתחנת רכבת, ואת איתי נפגוש כבר ברכבת עצמה. Daniel. אנחנו הולכים עכשיו להציף את באג. אני מקווה מאוד שהוולוג כאן יהיה טוב יותר מהוולוג שהיה באזריאלי. אני עכשיו מנסה לצלם במקומות יותר שקטים ופחות רעשים כמו שהיה שם, כי יש חר אודיו אם אני מצלם במקומות רעשים. בקרוב אני הולך לקבל מיקרופון לפל כזה, שאני יכול לחבר לחולצה וכך ישמעו אותי הרבה הרבה יותר טוב בוולוגים, אז אני אוכל להרשות לעצמי גם לצלם במקומות שהם קצת יותר רעשים. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, גרי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. אנחנו בקניון, ועכשיו אנחנו בדרך לפארק פה שליד הקניון, נשב כאן וכן, כי פחות או יותר בקניון מגרשים אותנו מכל חנות שאנחנו נכנסים אליה, אז זה לא יוצא כזה טוב בסופו של דבר. הולכים להתגלש! אנחנו נטפס על המדלשה הזאת. רגע, איזה עליה? זאת או זאת? זאת כאילו... פשוט ישר? כן. אוקיי, אוקיי. בוא נוריד את התיקים פה, אחר כך נחזור להביא אותם. או שאתה רוצה עם תיקים? זה אתגר. אתגר. אוקיי, עם תיקים. אוקיי. אוקיי. אוקיי, אני מוכן. מוכן? של... אוקיי, רגע. למקומות. קון. צא! לא! זה היה כיף. כן.
זה של הקטנים, זה ההארדקור פה. כאן זה ההארדקור, זה הדבר הכי בדס בעולם. אוקיי, מה את רוצה להתחיל? או, אני רוצה להתחיל בזה, זה הכי הארדקור. לא, אין, אתה לא... אומייגאד. פאק. כן. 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 וואו, הצד השני? וואו, אתה נראה כל כך טוב. כי יש כאן איזה היפופוטם כזה, ואני רוצה להיכנס לתוכו. אתה רוצה להיכנס להיפופוטם? אומייגאד, יש כאן את כל האיברים. כאן כתוב סטאמק. סטאמק באנגלית. אסטומגו בספרדית נראה לי. אסטומק, לא יודע, אני לא יודע את השפות, אוקיי? מצטרפים אלינו גם בגן של הארדקורס. עד גיל חמש. עד. איזה מפתח. זה כל כך מפתח, אומייגאד, זה יוצר מוזיקה. אפשר גם להצטרף. וואו. המוזיקה. אני נוגע בזה. אומייגאד. אתה יוצר מוזיקה אמיתית. השלמות. יש לנו פה חבל. חבל, ללכת עליו. חבל, ואני עליו. בואו נלך לחבל. אני קופץ. הוא לא כזה דק. זה גם לא... אני לא יודע אם זה אפשר לך שיהיה חבל או פשוט קורה. שנראית כמו חבל. כן, זה קורה שנראית כמו חבל. היי, נחידו שם, נהנה לו. הוא נהנה. חידו! תעשה לי חידו! וואו! זרו, זרו, זרו! זרו, חבר'ה! אני מחזיק מצלמה, זרו! זרו, אני מצלמה! מה, לא, לא, זרו! יש כבר חול, זה לא... חול, להיכנס לי לטלפון! לא, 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 אמא שלך, תעשו, תעצרו! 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 סטופ! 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 סטופ נשים! סטופ נשים! סטופ נשים! סטופ נשים! עדיף שתרד מהר! לא! או, פאק, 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 פאק! לא, אני מפיל אותי! אוקיי, אז אני ואיתי הלכנו, עידו נשאר איתם שם בתוך הקניון עדיין, מסתובבים להם. אבל אני ואיתי בדרך לתחנת רכבת, וכאן מסתיים הוולוג שלנו. אז תודה רבה שצפיתם, אם אתם רוצים יותר וולוגים בערוץ שלנו, תכתבו לנו בתגובות למטה, תעשו לייק אם אהבתם, תשתפו את הסרטון אם אתם רוצים, תעשו סאבסקרייב אם אתם רוצים עוד עדכונים מאיתנו, ונתראה בסרטון הבא של קייפי מיינקראפט. יאללה ביי!